שחזור גלגולים הוא טיפול רוחני שמחבר בין התהליכים שקרו בחיים קודמים לבין מה שקורה בחיים האלה. חלק מהמסע הזה שהתחלתי לעבור העלה כל מיני שאלות. ויצא לי ככה לדבר עם אמא שלי, ואמרתי לה, אני לא יודע כאילו למה אני מתעסק עם פרפרים, ומה כזה מושך אותי בטירוף לחרק הזה. לא יודע, אולי יש איזשהו עניין עם גלגול קודם או משהו, כאילו, מעניין אם מישהו מתעסק בזה. ואז היא אמרה לי, תקשיב, הכרתי עם מישהי שעושה שחזור גלגולים. אולי שווה לך להיפגש איתה ותקבל עוד איזושהי תובנה. הייתי טיפה ספקן, אבל אמרתי, כבר אני בתוך איזשהו מסע מטורף שלא דמיינתי להיכנס אליו. אולי זה עוד חלק מהסימנים שאני מקבל ולא צריך להתעלם מהם. קבעתי איתה את הסשן הזה. אני מגיע לאיזשהו סטודיו. היא מתארת לי את התהליך הזה כאיזושהי מדיטציה שאני הולך לעבור. כשבתוך המדיטציה הזאת היא תראה משהו מסוים ואני אראה משהו מסוים. אחרי שאנחנו נסיים את הסשן, היא תתאר לי מה היא ראתה ומה אני ראיתי, וזה בעצם התהליך. אני נכנס לאיזשהו חדר טיפולים, שוכב על מיטה, עוצם את העיניים, והיא מתארת לי 3 מדרגות, דמות שלבושה לבן עם זקן ארוך, מגישה לך יד, אני נותן לדמות את היד, עולה 3 מדרגות ונרדם. צולל לתוך איזשהו בין חלום מודע ללא מודע. בתוך אותה סיטואציה אני בעצם רואה דמות שוכבת בתוך בור. כשאני יודע שהדמות הזאת היא בעצם אני, ראיתי את המוות שלי בגלגול הקודם. אני שוכב בתוך בור, אני מכוסה בפרפרים. ככה כל מיני סאונד של טופים ואיזשהו טקס שבטי כזה. הייתה לי איזושהי מודעות לזה שאני נמצא באמזונס, ואני מתעורר. איזושהי תחושה מאוד מטרידה, של איזושהי חוויה מאוד מאוד מוזרה. זה היה ממש ממש מוזר כל הסשן הזה. ואז אני שואל אותה, מה את ראית? אז היא אמרה לי, אני קיבלתי מסרים שבגלגול הקודם היית שמן באמזונס. חלק מהעיסוק שלך היה לטפל באנשים, לרפא אותם, כל מיני צמחי מרפא או דברים כאלה. ומשהו שמאוד בלט היה, כשמישהו מת, היית מקשט אותו בפרפרים, מניח אותו בסירה ומשלח אותו בנהר. זה היה סוג של טקס שבטי שהיה מקובל באותו שבט, וזאת הייתה העבודה שלך. ואני שומע את הדבר ההזוי הזה, ומוציא את הטלפון, ומראה לה את התמונה של אבוש עם התכשיט. אבוש זה הבחור האתיופי שצילמתי עם כל התכשיט שבניתי עליו מפרפרים. והיא אומרת לי, אתה מבין שיש כאן, לקחת רגע, צילמת את הרגע, הרגע מת, ובחרת לקשט אותו בפרפרים. זה היה איזשהו רגע מטורף. לא יודע איך לתאר את זה אפילו, זה
פשוט יוצא ממנה, יושב באוטו עם עצמי איזה 20 דקות, ופשוט מקבל את זה כנראה, שיש איזה משהו, יש איזשהו ייעוד כנראה לכל אחד.